הרעיון של לינה משותפת, היום שתשאל חברי קיבוץ נורמליים, הרבה מהם יגידו שזה היה רק מתוך הכרח המציאות. כי רמת החיים, ככה מסבירים בדרך כלל, רמת החיים של המבוגרים הייתה נמוכה מאוד, וצריך היה להבטיח שהילדים יהיה להם בית הרבה יותר טוב מאוהל ואוכל טוב ולשמור על הבריאות שלהם וכו' וכו'. הילדים זה העתיד שלנו ואנחנו נעשה הכל בשבילם. אבל זה לא כל הסיפור האמיתי. כי לפני שקמו קיבוצים, היו פה בארץ חלוצים שבאו לבנות את הארץ ולא עשו קיבוצים, בעלייה הראשונה, מה שנקרא עלייה הראשונה. הם חיו ברמת חיים קשה מאוד, והם גידלו את הילדים שלהם בבית, באופן פרטי, לא עלה בדעתם הרעיון. הרעיון הבסיסי שהביא למה שאנחנו קוראים לינה משותפת, זה המחשבה שאנחנו משפחה אחת. כל אחד השאיר את המשפחה שלו מחוץ לארץ, בא לארץ לבד, אנשים צעירים. תחליף למשפחה זה החברים שלהם, כן? והיו לנו אידיאולוגים, כן? שמואל גולן ממשמר העמק היה כתב את זה, כן? הוא היה פסיכולוג, מחנך, וכולם ידעו שאם הוא אומר, הוא יודע מה הוא מדבר. אנחנו נתקן את השגיאות של המשפחה הלא טובה, הבורגנית, הזער בורגנית, זה היה כללה, כן, השמצה גדולה, משפחה זער בורגנית. שלא רק אנחנו, הרבה אחרינו, אחרי התנועה הקיבוצית, בייחוד התנועה הפמיניסטית בתחילתה, כן, פסלה לגמרי את המשפחה. ששם מקים את האישה וקוראים לזה משפחה. אוקיי. איך אנחנו נתקן? כי לא כל האנשים הם יכולים להיות הורים הכי טובים. ההורה הכי טוב זה האדם שאנחנו בחרנו בו. הרבה, כמה אנשים שאנחנו בחרנו אותם, שלחנו אותם ללמוד את זה. והם האנשים הטובים, המטפלות והמטפלים, וכולנו קיבלנו את זה, זה רעיון נהדר. הילדים שלנו יהיו יותר טובים מהילדים של אחרים. ישבו אימהות לתינוקות קטנים, התינוקות, לנו בבית התינוקות בלילה, היה שם שומרת לילה ששמרה עליהם, היא הייתה ערה כל הזמן, ילד עשה פיפס, רצה לפקצות, מיד לוקחים אותו, נותנים לו בקבוק, עושים מה שצריך. ולפעמים קוראים לאמא להניק אותו, לפעמים, מהבית. אבל במשך היום, שצריך להעניק את התינוקות, באות האימהות ביחד לבית התינוקות, בחוג שלם, חברה גדולה, מניקים אותם ביחד ומפטפטים ביניהם, וזה היה לדעתי, מה שאני ראיתי, שמח מאוד, הוואי מיוחד, כן? שכולנו מניקים ומשותפים, ואחר כך המטפלת האמנו בה, זו הייתה שמחה, חברה שלנו עד היום,
האמנו לה בלב שלם. היא הייתה מומחית לתינוקות, ואנחנו היינו עם תינוקת הראשונה, לא ידענו איך מה לעשות עם זה, כן? סבתא לא הייתה לנו, היא הייתה רחוקה. אז זאת היא המטפלת, היא יודעת איך לעשות והכל, ושמענו בקולה, ו... זה הייתה הלינה המשותפת. אחרי שהילדים היו גדולים יותר, היו בהתחלה בערך 8 ילדים, 8 תינוקות קטנים בקבוצה, עם מטפלת אחת. מה? שישה, שבעה תינוקות עם מטפלת אחת, שהם גדולים יותר, אז זה 10, 12, כן? ילדים. בקבוצה, בלילה, אחרי הצהריים שההורים גומרים לעבוד, הם מקבלים את הילד שלהם, או הולכים לקחת אותו, ומבלים איתו עד שהילד צריך לישון, ואז מחזירים אותו, שם הוא אוכל ארוחת ערב ולישון, והמטפלת, והיא הייתה מטפלת. הגננת בהתחלה, כן. היא הייתה, היא נשארת איתם ושרה להם שירים ומנשקת את כל אחד במיטה שלו עד שהם נרדמו, ושהם נרדמו אז באה השומרת. עכשיו, היות ואני למדתי חינוך ופסיכולוגיה, נעשו מחקרים בכל העולם, על הפלא הגדול שיש בישראל. בתקופה ההיא, הראשונית, לא מצאו שום פגם בחינוך של ילדים שהתחנכו בלינה משותפת, כן? עקבו אחריהם עד גיל מבוגר, לא יכלו למצוא שיש משהו פחות טוב מאשר במקום אחר. גם לא יותר טוב, אבל גם לא פחות טוב. כן? זה היה ברור. ועשו את זה חוקרים שקיוו למצוא פגמים. לא מצאו את זה. ואני מסביר שהעיקר זה שילדים קטנים יחיו יחד עם מבוגרים שאוהבים אותם כמו משפחה. זה לא צריך להיות דווקא זאת שילדה אותך, כן? זה יכול להיות מישהי אחרת שהיא אוהבת אותך ומרגישה בדיוק, אז גם האמא וגם. במשפחות מסורתיות יש אמא וסבתא ודודה, כולם חמולה אחת במשפחה מורחבת, כולם לוקחים את הילד אחד אחד ומטפלים בו וזה, והילד לא מרגיש אבוד, כי כולם מרגישים שזה אותה משפחה, גם הילד מרגיש ככה. ההבדל התחיל לאט לאט כשכבר אנשים לא הרגישו כמו משפחה אחת. זה מה שאמרתי קודם, כן? שפתאום הרגישו, רגע, זה לא, זה שלי וזה שלו, ולמה אני נותן את הילד שלי למטפלת הזרה, כן? אז התחילו גם הצרות לילדים עצמם, לא רק להורים.